שלום לכם. היום אני רוצה לדבר על פרשת קדושים, אשר השנה נקראת בנפרד ולא יחד פרשת אחרי מות, מהסיבה הפשוטה שהשנה היא שנה מעוברת. ולכן אנחנו נקרא ונתייחס לפרשת בנפרד, כאשר בשנה רגילה מתייחסים לזה כהמשכיות של פרשת אחרי מות. הפרשה מתחילה בפסוק שאומר: וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל, ואמרת אליהם, קדושים תהיו כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. הפרשה הזאת אומרת לנו למעשה שכל הקדושה שלנו באה לנו מהקדוש ברוך הוא. כל הקדושה של עם ישראל באה מהקדוש ברוך הוא. אבל מה זה אומר בפועל? אם נסתכל על המשך הפרשה כולה מדברת על נושאים של מצוות בין אדם לחברו. קודם כל מצוות שקשורות בכבד את אביך ואת אמך, ולא לגנוב ולא לתת עדות שקר. אחר כך מצוות שקשורות בקיום משפט צדק, ולא להעדיף עני על עשיר, ולא להעדיף קטן על גדול וכדומה. ובסוף מגיע הפסוק המפורסם שאומר ואהבת לרעך כמוך. עכשיו, גם בהמשך הפרשה יש קטעים שדברים למשל על נושא של כלאיים ופאה, שגם הם למעשה אומנם כביכול קשורים לארץ, אבל גם הקישור לארץ הוא קישור למעשה בין אדם לחברו. נשאלת השאלה פה, מה הקשר בין המצוות שאנחנו אומרים מצוות בין חברו לבין קדושים תהיו? מה מיוחד בזה? הרי כל אחד יש לו את היכולת ליצור, בוא נגיד, לעשות את הפעולה הזאת של מצוות אדם לחברו. מה הכוונה? הרבה אנשים שבכלל לא קשורים לדת, אפילו לא יודעים מה זה קשירה לדת, יגידו לך שהם עשו יותר אנשים טובים, לעזור אחד לשני, לכבד אחד את השני, לתת כל אחד לשני את מה שמגיע לו, את כל הזכויות, שוויון זכויות וכדומה. אז מה מיוחד פה? מה הקשר בין להיות קדושים לבין לקיים מצוות אדם לחברו? והתשובה באמת רוצה עולה במשפט הזה שכותב שם ואהבת לרעך כמוך. מה זה המשפט הזה למעשה? מה פירוש ואהבת לרעך כמוך? אדם עושה לך משהו שלילי, משהו רע, אתה יכול לאהוב אותו? ברוב המקרים אתה תכעס עליו, ויכול להיות שאם הוא נגיד יבקש סליחה ממך, אז אתה אולי תוותר, אולי לא, תלוי בך, אבל בסופו של דבר אתה תיתור לו שתירה מסוימת או זיכרון מסוים שהנה עושה לך משהו רע, ואם מישהו עושה לך משהו טוב, אז גם כן, אז אתה תזכור לו את זה שזה עושה לך משהו טוב, ואולי תרצה לגמול לו בטובה, כמו שאולי מישהו עושה לך רע, תרצה לגמול לו ברעה. אז מה אומר לך מעשה משפט ואהבת לרעך כמוך? מה החשיבות של המשפט הזה? התשובה היא שהמשפט הזה למעשה אומר לנו שבכל אדם, וזה הקשר למעשה לפרשה שלנו, יש ניצוץ אלוקי. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לו במשפט קדושים תהיו. קדושים תהיו, הכוונה היא לניצוץ האלוקי, הנשמה האלוקית שנמצאת בכל אחד ואחד מאיתנו. ואת הדבר הזה אנחנו מצווים לאהוב. יהודי צריך לאהוב יהודי אחר, אפילו אם לא הכיר אותו אף פעם, אפילו לא פגש אותו אף פעם. בגלל שיש בו את הנשמה האלוקית, ואהבת לרעך כמוך. זה אומר למעשה שבכל אדם, אפילו אדם שנראה לך אותו רגע שפגע בך, זו הרמה, תמיד אפשר למצוא דרך לעזור לו ולהחזיר אותו לדרך המוטב. וגם אם אדם עושה לך טוב באותו רגע, צריך לזכור שהטוב הזה זה לא בגלל שהוא אישית אחראי לטוב הזה, אלא בגלל שהוא במידה מסוימת, הנשמה האלוקית שבתוכו גרמה לו לעשות את הטוב הזה עליך, ומי שאחראי לטוב הזה זה בעצם הקדוש ברוך הוא. וזה העניין שלמעשה החיבור בין קדושים תהיו לבין מצוות אדם לחברו. כשאנחנו מקיימים מצוות אדם לחברו מתוך איזושהי אינטרסנטיות, אוקיי, הוא עשה לי טוב, אני אעשה לו בחזרה טוב, או אני רוצה לעשות טוב למישהו כדי שגם הוא יעשה לי טוב בחזרה,
זה לא קדושים תהיו, זה אינטרסנטיות. זה מצב של אדם הפועל מתוך איזשהו שיקולים אישיים זרים, שכרגע אוקיי, הוא טוב לו, אז הוא עושה לך טוב, מחר אתה לא יצטרך אותך, יעשה לך רע. אבל כשאדם פועל מתוך הנשמה האלוקית הפנימית שלו, מתוך קדושת הנשמה האלוקית הפנימית שלו, אז יש מצב של ואהבת לרעך כמוך. כי גם בעצמך אתה יודע שיש לך נשמה אלוקית. אתה יודע שאם יש לך נשמה אלוקית, גם בחברך יש נשמה אלוקית, ואתה רוצה להתחבר לאותה נשמה אלוקית, אתה יודע שמתוך אותה נשמה אלוקית בא הטוב, וגם לפעמים בא הרע, גם זה, בגלל שקדוש ברוך הוא רצה את זה כדי שתלמד לקח מסוים, שתוכל לתקן את עצמך. חז"ל אמרו, הרבה מאוד מקרים, הפוסל במומו פוסל. מה פירוש הפוסל במומו פוסל? זאת אומרת, אדם רואה בחברו את מה שפסול אצלו. אומרים שגנב חושב שכולם גנבים. רמאי חושב שכולם רמאים. שקרן חושב שכולם שקרנים. למה זה? מכיוון שהוא רואה בשני את מה שחיסרון אצלו. אז שמישהו בא ופוגע בך באיזושהי נקודה, אתה צריך להסתכל פנימה בעצמך, לשאול למה. באותה מידה, אם מישהו בא ועוזר לך, אתה צריך לשאול גם כן בעצמך למה. למה הוא עוזר לי? מה הסיבה שהייתי זקוק לעזרה הזאת? איפה הנקודה שבה אני נכשלתי, או אני הייתי חלש, הייתי זקוק לעזרה של מישהו אחר. כשאנחנו עושים את זה, ואנחנו פועלים לא מתוך שיקולים אנוכיים שלנו, זה קדושה אמיתית. וזה גם מקשר בין הסוג השני שלנו למצוות בין אדם למקום. כי המצוות שלמשל מופיע בהתחלה, קבל אביך ואת אמך, או לא לירות מאביך ואמך, מה שנקרא, הם מצוות שלמעשה הן קשורות בין אדם למקום, ולא רק לאדם וחברו. וכשאנחנו מקיימים את המצוות האלה, למעשה בפועל, אנחנו בצורה מסוימת מתקשרים אל מהותו של הקדוש ברוך הוא. ומה החשיבות של כל העניין הזה בנושא של גאולה? אנחנו יודעים למעשה שבנושא של גאולה, כדי להגיע לנושא של גאולה צריך להיות איזושהי אחדות מסוימת, צריך להיות איזושהי הזדהות מסוימת בין עם ישראל, בתוכו בין עצמו, בין איש לרעהו. ההזדהות הזאת יכולה להיות רק כאשר מכירים שבכל אחד ואחד מאיתנו יש ניצוץ ונשמה אלוקית הגדולה, ושקראו השכינה, וכולנו חלק מאותה שכינה למעשה. כשכולנו חלק מאותה שכינה למעשה, אנחנו יכולים להתחבר ביחד תוך אהבה אחד לשני, ולעזור אחד לשני, וככה להביא את הגאולה. כמו שהיה כתוב במעמד הר סיני, ויכולנו כאיש אחד בלב אחד. ככה בנושא הגאולה צריכים להיות אחדות שיכולנו כאיש אחד בלב אחד. וזה אפשר לעשות רק כאשר יש מצב של ואהבת לרעך כמוך. למעשה זה הפשע של הפרשה הזאת, הקדושים תהיו, בגלל שאני קדוש, אומר שלמעשה כדי להגיע לקדושה, לקדש את העולם כולו בגאולה הסופית, צריכים למעשה להיות קדושים, דהיינו לאהוב אחד את השנים, אהבת אמת. וזה המסר של הפרשה שלנו. שיהיה לכם שבת שלום, גאולה שלמה, בעזרת השם נתראה בשיחות נוספות. שלום.